שיש גזירה על עם ישראל, נניח כמו נשיא איראן. כן. עכשיו שהוא ילך לעולמו, הוא יצטרך ללכת לגיהנום על מה שהוא עשה לעם ישראל, במידה ויפגע בהם. בעגלו בזמן קריב גם אם לא יפגע בהם. בסדר. אבל הוא יכול לבוא לפני הקדוש ברוך הוא בטענה. כן. להגיד לו, תשמע, זה אתה גזרת עליהם את הגזרה הזאת, אני רק השליח. מה פתאום? פרעה לא יכול היה להגיד אותו דבר. פרעה רצה לפגוע בעם ישראל, ובגלל זה הקדוש ברוך הוא יעניש אותו ואת עמו. הקדוש ברוך הוא יכול לגזור גזרה, אבל מגלגלים חובה על ידי חייו. מי שרוצה לעשות אותה, מגלגלים אותה על ידו, אבל על הרצון שלו לעשות אותה, להתנדב, כמו שאומרים, מגיע לו עונש. אז זאת אומרת, בכל מקרה יהיה מי שחייב לגזור על עם ישראל את הגזרה הזאת. לא, הגזרה נגזרת בגלל מעשינו, ומי יבצע אותה? הכי חייב שיש יכול לבצע אותה, כמו שזכות מגלגלים על ידי זכאי. אם עם ישראל זכאי לזכות, אז איך מגלגלים את הזכות? על ידי זכאי. אותו דבר מגלגלים חובה על ידי חייב. בסדר. כבוד הרב, אמרת שיש מיליון בעלי תשובה בישראל. נכון. עכשיו, אתה אומר עוד מיליון, יבוא משיח. בדיוק. עכשיו, אם יבוא משיח, אז רק 1.5 מיליון ישמחו, כי 0.5 מיליון יגידו איזה פדיחה, זה לא הרבי מלובביץ'. בוא. עד עכשיו חשבנו שזה הוא. זה הבעיה שלך. אם זה יהיה ככה, גם הרבי מלובביץ' ישמח. מכל מקום אתה צריך להבין, אם אנחנו מצליחים ליצור תנועה של בעלי תשובה, מיליון תוך שנה, זה לא יהיה מיליון. כי זה יעשה מהפכה בעם, שלא יישארו אנשים יותר אדישים. אתה מבין מה זה? ליד כל בן אדם אחד חוזר בתשובה צ'יק צ'ק. אתה יודע מה זה עושה? כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו כדי להטיב איתנו, שנזכה לחיי עולם הבא בזכות ולא בחסד, נכון? נכון. עכשיו אני שואל שאלה, זה לא אימור? הרי בראת אותנו כדי להטיב איתנו. אבל חלקנו, לא כולנו צדיקים, סביר להניח שנענש על זה. בגלל זה יש גלגול. אז לא היה עדיף מלכתחילה שלא היה אדם בא לעולם? למה אני צריך להמר עליו שאם יהיה צדיק אני אטיב איתו ואם יהיה רשע אני אכה בו? הקדוש ברוך הוא לא מהמר, הקדוש ברוך הוא ידע מראש מה יהיה באחרית. והוא תכנן את העולם בצורה כזאת שהעולם יבוא לתיקונו ושלאדם תתאפשר האפשרות לתקן את עצמו כדי שהשם בסוף יטיב לכל אלה שהלכו בדרכיו. אז הוא לא הימר לא טוב, הוא כיוון טוב מאוד. רק מה, במקום לעשות את זה בגלגול אחד, יש אנשים עושים את זה בסלטות. אתה מבין? כן. באיזה תודה. גלגול אתה? שני. שני. ציצית כבר שמת או עוד לא? בוא, שלא תחזור בשלישי. בוא. לא, כבוד הרב, אני אגיד לך. אני אולי אשים ציצית עכשיו בשביל הערב, אבל אני לא מבטיח שאני אשאר איתה. אני גם לא מבטיח לך שתשאר בעולם. בסדר. אבל בינתיים בוא תרוויח, מה אכפת לך? כל זמן שאתה חי, תרוויח.